לפנות בוקר, כוחות צה"ל ומשטרה הגיעו למצפה יצהר, סמוך להתנחלות יצהר שבשומרון, כדי להרוס שני מבנים שהוקמו באופן לא חוקי. השטחים המובילים ליישוב הוגדרו שטח צבאי סגור, ובכך נמנע עימות בין כוחות הביטחון למתנחלים. בבוקר עמדו המתנחלים את הנזקים שנגרמו למבנים, ובימין מהרו להאשים את ברק ונתניהו. אם יש אכיפה, שתהיה אכיפה שוויונית. אכיפה סלקטיבית היא לא חוקית, ומה שיש כאן זה אכיפה סלקטיבית. מתנכלים ליהודים, ערבים בונים חופשי. שעות ספורות אחרי הריסת המבנים, פעולת תג מחיר לא איחרה לבוא. הפעם מדובר במסגד בכפר אל נור, צפונית לרמאללה. כבאים שהוזעקו למקום נדהמו לגלות כתובות גרפיטי, בהם נכתב בין היתר מצפה יצהר ומלחמה. لما جينا في صلاة الصبح وإن الدخان وكاتبين بجوز انتوا لاحظتوا في كتبة عبرية كاتبينها وهدول قطع المستوطنين يعني بشنوا هذه الهجمات حتى يرعبوا أهل القرى ولكن إحنا صامدين. הפעולה הזו מתרחשת פחות מיממה לאחר שמתנחלים חדרו למפקדת החטיבה בשומרון, הבעירו צמיגים, עידו אבנים ופצעו את סגן מפקד החטיבה. ראש הממשלה מבהיר היום שהשלטונות ינקטו ביד קשה כנגד הטרור היהודי. איש אינו רשאי להרים יד על חיילי צה"ל, איש אינו רשאי להרים יד על שוטרי משטרת ישראל, איש אינו רשאי לחדור לבסיסי צה"ל. שום אידאה, שום הצדקה. ולמרות הצהרות ראש הממשלה, המעשים נמשכים, ואם מישהו לא יעצור את ההידרדרות הזאת, הגפור שניצת עוד מסוגל להבעיר את כל המזרח התיכון.